אז Hello everybody. אז דבר ראשון, תתענו מהשיער המאוד רטוב שלי, כי הרגע יצאתי מהמקלחת ובגלל זה השיער שלי רטוב. אז פשוט להתעלם מזה. זה לא מפריע לי וזה לא מפריע גם לכם. דבר שני, הנושא של הסרטון הזה. בסרטון הזה אני רוצה להתלונן. אני מתכננת להתלונן לכם על כל הבעיות בבית ספר. כי הבית ספר שלנו החליט שבין סוכות לחנוכה חייבת להיות תקופת מבחנים. ובתקופת מבחנים אני מתכוונת ל5 מבחנים ב6 ימים. זה נשמע לכם הגיוני? לי זה לא נשמע הגיוני. אז הנה היומן שלי. ביומן שלי אני כותבת את כל המבחנים והבחנים והשיעורי בית שנותנים לנו. אז אני רוצה להראות לכם שתראו שאני לא ממציאה. אז בואו נראה. מתחילים, הנה היום, זה היום, אני מצלמת, ב-25, יום שבת. אתמול היה בחן באנגלית. קיבלתי 98. הלאה, שבוע הבא. הנה השבוע הבא, כל השבוע. יום ראשון ה-26, מבחן במתמטיקה. יום שני ה-27, ריק. יום שלישי 28, בחן בביולוגיה. יום רביעי 29, מבחן בתנ"ך. יום חמישי 30, גם בחן בערבית וגם בחן בכימיה. ויום שישי 31, ריק. 5 בחנים ומבחנים ב6 ימים. איך זה הגיוני? וגם המורה לערבית החליטה שמתחשק לה לתקוע לנו בחן במבחן, ומבחן שיעור אחרי שיעור. אז הנה יום ראשון השני לנובמבר, מבחן בערבית. איפה נשמע דבר כזה? אז היום בבוקר התעוררתי, קמתי, אכלתי, עשיתי את הדברים שלי והתיישבתי להתכונן למבחן במתמטיקה. נשמע כיף? לא. ואני התכוננתי למבחן במתמטיקה והתכוננתי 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 ועברו 3 שעות ורק אז סיימתי להתכונן. אז אני יודעת שיש ילדים שיכתבו ויגידו לי מה 3 שעות זה כלום, אנחנו מתכוננים המון זמן, אנחנו מתכוננים ימים שלמים. אז אני אגיד לכם ככה, אני לא רגילה להתכונן למבחנים, לבחנים, לשום דבר. אני בכיתה ט', המערכת שעות שלי התחרפנה לגמרי ואני לא רגילה להתכונן למבחנים ובחנים. בגלל זה 3 שעות בשבילי זה המון. המון. המון, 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 המון. ואחרי מבחן במתמטיקה אני צריך להתכונן לבחן בביולוגיה. ואחרי זה יש לי מבחן בתנ"ך, ויום למחרת יש לי ערבית, וכימיה, והצילו, והראש שלי מתפוצץ. אז זה הכל הסרטון של היום. דיברתי על הבית ספר שלי, ומי שרוצה להגיב לי ולהסביר לי על המערכת שעות שלו ועל המערכת מבחנים שלו, אני אשמח לשמוע, כי צרת רבים חצי נחמה. אז אם אהבתם את הסרטון, תנו לי לייק, כדי שאני יודע שאהבתם את הסרטון. אגב, מה שכתוב על היד שלי זה שורה משיר I will go on until the end. זה בטח לא מעניין אתכם. קיצר, תנו לי לייק אם אהבתם את הסרטון. אתם מוזמנים להשאיר לי תגובה ולהסביר לי על לוח מבחנים שלכם, או להגיד לי הערות לגבי הסרטון הזה, ואני אשמח לשמוע. הסרטון הזה, ואני אשמח לשמוע אתכם. אז עד הפעם הבאה, ביי!